בדרך לאלבובין, שליד היישוב דולב, התבצע פה ניסיון של רצח על ידי מחבל שביצע ירי לעבר רכב של שני מטיילים. לצערנו הצליח לפצוע אחד אנוש והשני קל, כבר אנוש על ידי מסוק של צה"ל והקל על ידי אמבולנס. זה בושה וביזיון שהמחבלים הארורים, שאין לו פלסטיני פה, מנצלים את החג שלהם להרג, לזריעת הרג. אצלנו החגים הם לבקשת חיים ושלום לנו ולכל העולם. זה מראה מי מאדוני הארץ. אנחנו נמשיך לטייל ואנחנו נסמוך על צה"ל ושירות הביטחון הכללי שידע להביא לנו שם פה את המחבלים. ונראה לי שאת המקום הזה היה צריך לסגור בפני ערבים ולהשאיר אותו רק למי שהם אדוני הארץ, ליהודים שחפצים בחיים, לנו ולשכניהם. אנחנו צריכים להתפלל לרפואתם של הפצועים ולתפיסתו של המחבל הארור. אנחנו פה על רקע המכונית שבה ישבו הנוסעים, ולפעמים בתוכה אולי לא כדאי יותר.